היום הזה חזרנו, ארגון ברית יוצאי מרוקו בישראל הפיץ היום מכתבים ל-20 ראשי רשויות בבקשה לשנות את שמות הרחובות הקרויים על שמו של גיורא יוספטל, הכל כמובן בעקבות הפרסומים לגביו בסדרה סלח פה זה ארץ ישראל, מחר הסדרה, הפרק הרביעי והאחרון בסדרה הזו. אנחנו עם יושב ראש ברית יוצאי מרוקו, דוקטור שמעון אוחיון, לילה טוב לך אדוני. לילה טוב לך ולכל הצופים. פניתם לראשי הערים, מה, להסיר את שמו של יוספטל כן, מהרחובות? כן, פנינו בדיוק כדי להסיר את שמו מהרחובות מהסיבה הפשוטה. לא ייתכן שחברה בישראל שנלחמת בכל זיק של גזענות, תנציח אדם שהוביל במהלכים שלו גישה מאוד מאוד מתנסית, מאוד משפילה, פוגענית ואף גזענית. הוא היה מכל המובילים, מכל המובילים, בוודאי שמענו ביטויים של התנסות ושיש בהם באמת אפליה גם מבן גוריון, גם משרת, גם משזר ומאחרים. אבל הוא היה בולט בהתחברות שלו לזה שעל שמו בית החולים תל השומר, בגישה הגזענית שלו. זה שיבא כמובן, אתם כן, מדברים, כן. כן, והוא היה גם המחובר אל אריה גלבלום, ועודד אותו לפרסם אותו עיתונאי בארץ, כן. הוא עודד אותו לפרסם את הסדרה בעיתון הארץ. דוקטור אוחיון, אבל איפה הגבול אני רוצה לשאול אותך? אז אוקיי, אז נסיר את שמות הרחובות הקרויים על שמו של גיורא יוספטל, ונבטל את בית החולים באילת שקרוי על שמו, ונבטל את קריאת בית החולים שיבא על שמו. איפה הגבול של הדבר הזה? תראה, בוודאי שהמטרה בסופו של דבר היא לקחת את זה לתשומת ליבנו. להכיר גם את ההיסטוריה. אף אחד לא רוצה להישאר בעולם הדכדוך הזה, להישאר בכל מה שהיה ליווה אותנו בשנות ה-50 וה-60. ברוך השם, הקהילה, קהילת יוצאי מרוקו, השתלבה יפה מאוד במדינת ישראל, במערכות צבא וביטחון, בחינוך, בכל מה שקשור בהנהגה, יש שילוב מאוד מאוד יפה, גם בין הנישואים ובין הדתיים. יש אינטגרציה מאוד מאוד גדולה, גבוהה, ומי יודע אם לא יהודי מרוקו המובילים בנישואים בין הדתיים. גם אני, גם הסגנית שלי, גם הגזבר לשעבר, כולנו ברוך השם, נשואים גם לבני עדות אשכנז, ילדינו מכירים את התרבויות. אתה לא עונה לי לשאלה, אני שאלתי לגבי קריאת אותם רחובות ומוסדות על שמם של אותם אנשים. איפה נעצור? אוקיי, אז היה להם חלק נורא נורא רע ביחס לביטויים שלהם נגד בני עדות המזרח, נגד עולי צפון אפריקה בעיקר, אבל גם היה להם חלק אחר בבניין המדינה. בסדר, אם אתה לא תסיר את השמות, את השם של הרחוב באמת, מגיורא יוספטל מהרחובות הללו, בוודאי זה ימשיך וידגדג כל הזמן לכל הציבור שגדל על התורה הגזענית הזאת המשפילה. זה החשש שלי, שכל הזמן נלך ברחובות ונראה אותו, ולמעשה נבוא ונגיד, לא, זה הוא צדק. עובדה אתה אומר, שמצליחים. זה חלק מתהליך ריפוי שאנחנו צריכים זה לעשות. בוודאי, זה חלק מתהליך ריפוי, כפי שגם אנחנו חייבים להודות ולהכיר. שקהילת יהודי מרוקו, גיורא יוספטל למשל הביא אותם אל הנגב. אף אחד לא רצה להתיישב בנגב. היו קהילות אחרות שהגיעו לנגב ורגמו באבנים על זה שלא יחזירו אותם בחזרה. לא יהודי מרוקו. ויהודי מרוקו התיישבו והצילו את הנגב, יהדו אותו, הפכו אותו ליהודי. תסתכל מה שקורה, גם אפילו מאוד מחבל לחיש, באר שבע, דימונה, תל ירוחם, אופקים, שדרות, ועד למצפה רמון. אתה אומר עם כל זה ששפכו אותה מהמסעית שם, נכון, שפכו אותה מהמסעית בסופו של דבר, בכוח האמונה שלהם, בחינוך הציוני שקיבלו כל הזמן, נשארו רובם שם, ובנו את הנגב, והסיפור הזה לא מסופר. הסיפור שלך ושלי לא קיים. אז בוא נלחם, אני ואתה, אז בוא נלחם על זה שהסיפור הזה יסופר. ושההורים שלי יוכרו כחלוצים, ויוכרו כציונים, והסיפור שלהם יסופר, ונתעסק אולי פחות בכאב הזה, ואתה יודע מה, אם נתחבר בחזרה גם לימינו, אז כשאני רואה השנה, נניח את דוד לוי ברשימת מקבלי פרס ישראל, אתה יודע מה? ממלא את הלב, הנה התחלה של התיקון הזה. עדיין ישנם בני נוער צערי, שלא מכירים את הסיפור. וחיים תחת הדימויים הסטריאוטיפיים והדעות הקדומות הללו, שהיה גיורא הוא המוביל בנקודה הזאת. הוא המתנשא, הוא המשפיל. ויש עדיין דעות קדומות, אנשים לא הכירו את הסיפור הזה. ופתאום רואים פרס ישראל. כמה אנשים ידעו שהיו שלושה פרסי נובל של אנשים שלא הגיעו לארץ.
ממרוקו הלכו לצרפת, הלכו לוונצואלה, אלה משפחות שגדלו בצפון אפריקה, והגיעו לסיום נפלאים. זה לידיעת הצופה אלי מויאל, כן. זה בדיוק, אני לא רציתי לצטט מתוך העניין הזה. אני אמרתי, כן. לא רציתי לצטט מתוך העניין הזה, אבל אי אפשר, אני לא רוצה לבוא חשבון עם גיירו יוספטל. אנחנו צריכים את זה. אנחנו לעצמנו, לילדינו, לבוא ולהגיד, אנחנו מתנערים מן הגישה הגזענית הזאת. ולכן לקחתי את הקיצוני ביותר, את מי שהיה הגוף המבצע, את גיורא יוספטל, ולא פניתי על כל אחד ואחד. ואנחנו מבקשים, מה מבקשים? לשפוט אותו? מבקשים להוציא אותו עכשיו מקברו? אנחנו מבקשים לא להנציח כן. את מי שהוביל את מהלך הגזעני הזה, ולהסתכל קדימה. דוקטור, אני חיים... באמת פונה לשר החינוך, ואני רוצה לפנות אליו ולמזכירות הפדגוגית ולספר את הסיפור של תרומתם של העלייה ממרוקו. זה צריך לומר לזכותו של השר בנט, גם נעשה במסגרת ועדת ביטון בזמנו, ואנחנו כבר רואים את התחלת הפירות של זה במערכת החינוך שלנו. אני מודה לך מאוד, אדוני, שבאת אלינו הלילה. תודה רבה לך. תודה לך.